התוכנית בהפקת אילת TV, המספקת שירותי הפקה ומולטימדיה. אילתים, תוכנית שמדברים בה על הכל. שלום לכל החברים, שלום לאילתים. היום ה-12 באוגוסט. אנחנו מתחילים שידור באילת TV אונליין, ואנחנו נמצאים בפאנל שמתרחש כל יום שישי עם אנשים שונים ונושאים שונים. אני אציג את חברי הפאנל. לצידי יושב אביחי. אהלן. תציג את עצמך בחצי משפט, אם אפשר. אני אביחי. לא, כאילו אני אביחי, מי? כאילו קצת. אי אפשר לעשות את זה בחצי משפט. אוקיי. לשמאלך יושבת טוני ליס, להגדיר אותך? צריך להגדיר? אם אתה מתעקש. כן, ככה קצת. אישה. סביר להניח. ודן אופרי. הנושאים שאנחנו נתחיל בהם היום, הנושא הראשון הוא מרק לוינסקי. סניף אילת. אחרי זה מורי חן יקריא לנו איזה וידאו. אחרי זה מדברים על יריד האומנים ליד המוזיאון, ונציג את שירן האומנית עם המוצרים שלה ונדבר על כל התופעה. ואז לא נדבר על מצילים, רק נספר לכם למה. ובסוף אמיר אוזנס היקר שלנו יקריא לנו וידאו על מה הולך להיות בפסטיבל הג'אז, משהו מאוד מיוחד. אז אפשר להתחיל בתקווה שיהיה לנו כיף ונהנה ונרגיש שאנחנו עושים משהו טוב בשביל הקהילה. אנחנו מתחילים במרק לוינסקי, ואני בכלל, כאילו, שני המילים מרק לוינסקי, כאילו, לא מתחברים לי ובדרך כלל לא מובנים לאנשים ולא מוכרים באילת. אז אני אשאל את מי נשאל, את דן או אותך? אני אסביר תסבירי לנו בבקשה על מרק לוינסקי. מאיפה זה בא וכו'. מרק לוינסקי סניף אילת נפתח לפני כמעט 4 שנים בעקבות היוזמה החברתית, הקהילה של מרק לוינסקי שהקימו אותה יגאל שטיין ואורלי פלדהיים. המצב היה כזה שפליטים ומבקשי מקלט בעיר היו רעבים ללחם בגלל איסור של משרד הפנים לעבוד. ואנחנו הגענו לשם בצהריים אחד לרחבת הסינג סינג עם כמה סירי מזון שהכנו בבית, והצענו מזון לכל מי שעבר. אז באו מבקשי מקלט ולקחו אוכל, אבל למרבה הפליאה שלנו הגיעו לא פחות והרבה יותר ישראלים. המדובר באימהות חד-הוריות, קשישים, עולים חדשים. כמובן שלא בדקנו אף אחד, לא, כל מי שבא קיבל מזון. היום הגענו למצב שאנחנו אוספים דרך לקט ישראל ומחלקים בין טון ל2 טון מזון. לא, בשבוע בין חצי לטון מזון. תרומת בתי המלון, תרומת מאפיות, יש לנו את מאפיית ברויטמן, עוגת צ'אגה, אליאוס, מאפיית המשפחה הייתה תורמת נדיבה. אנחנו כמובן זקוקים לעוד תורמים. אנחנו קהילה, אנחנו לא עמותה, והכל נעשה על ידי מתנדבים, כמו אחד המתנדבים המסורים כאן, דן אופרי, שיושב פה לצידי. אבל לא, לפני זה, כאילו, המוצרים הם מוצרים כבר, מזון מוכן, מבושל, או מוצרים יבשים? גם וגם וגם. וחיתולים ומזון תינוקות, ובגדים ונעליים ומוצרים לבית. הכל בכל מכל. שאלה ראשונה שלי, יש את בית רפאל, יש את, ככה, נדבר עם שניכם, ננסה קצת על איך מגיעים להתנדב ומה זה נותן. יש את בית רפאל, בית חב"ד, יש כל מיני תעשיות של חלוקת אוכל במלונות. למה צריך עוד מקום? האמת היא, כשאני הגעתי למרק לוינסקי, מה שמאוד ריגש אותי, שזה באמת המקום היחידי שלא שואלים שום שאלה. כלומר, אתה לא צריך להיות דתי, לא דתי, אשכנזי, ספרדי, כל מי שמגיע, ואני חוזר על המילה הזאת, כל מי שמגיע יקבל. קח את הפתק, תעמוד בתור, עד שיגמר האוכל. ואתה לא מכיר שום עמותה כזאת. כל אחד אומר, אנחנו מטפלים באנשים שהם שומרי תורה, אנחנו מטפלים באנשים שהם רק מסתננים, או רק מי שלא מסתנן. פתאום בא מישהו אומר, לא מעניין אותי, אני נותן לכל מי שיבוא.
מרק לוינסקי, דרך אגב, למה לוינסקי? כי באמת זה על שם בחור אתיופי ישראלי, שפשוט קפא מקור בגינת לוינסקי. וכמו כן, סיפור, ומזה באמת הסיפור הזה פשוט נתן כזה בוקס בבטן, שלא ייתכן ש400 מטרים מכיכר המדינה, בן אדם, בקור התל אביבי, אני לא מדבר איתך על סנט פטרסבורג, אני מדבר איתך כולה על תל אביב, שבן אדם ימות מקור, ובאותה מידה אני אומר, לא יכול להיות שמטר בשכונת סינג סינג, מעין מדינה בתוך מדינה שאתה נכנס אליה, מטר מהווילות של דרום העיר, אנשים פשוט יהיו רעבים, זה לא נתפס הדבר הזה. עכשיו, מה שאותי הקסים זה שזה באמת, זה win-win situation. כלומר, זה אוכל שבין כה וכה קיים שם, אין מה לעשות עם האוכל הזה. והאנשים האלו, הסיבה שבאמת אותי, זה כל כך מרגש, כי בסופו של דבר, כשבטן שילד מקרקרת, סליחה על הביטוי, באמת שזה לא משנה, זה מעניין את הטוסיק שלי, אם זה בטן של ילד, כן יהודי, לא יהודי, כן מירי רגב, לא מירי רגב, זה בכלל לא קשור לדבר הזה. איך אתה מגיע באמת מתי אתה נתקל במרק לוינסקי? זאת אומרת, רוב האנשים פה לא יודעים מה זה בכלל. כל יום שישי בשעה 3. איך אני הגעתי זה או איך זה קורה? כי אני תמיד התנדבתי, וכל ההתנדבות שלי לא הסתדרה לי עם לוח הזמנים, ואז פגשתי משפחה שעזבה את אילת, את גיא היימס, שעכשיו נסע לצפון הארץ, והוא אמר לי, זה מה שאני עושה עם הילדים שלי, וזה גם בונדינג טוב לאבא ובנו, שככה יד ביד, במקום ללכת לחוף הים או לגלוש, דבר שאני כן עושה עם הבן שלי, אז פתאום אני הולך עם הבן שלי, ככה היה בתחילת הדרך, ואנחנו הולכים. וזה ברמת המסמך האנושי, שבן שלי יושב עם ילד בן גילו, ואתה אומר, רגע, מה חוצץ ביניהם? זה ילד בן 13 אל מול ילד בן 13, שגרים במרחק של 400 מטרים אחד מהשני, ואיזה עולם עומד בפניהם? כלומר, אני זוכר שהייתה את התוכנית של מודי בר-און, על כביש 90, וכל הרעיון של התוכנית שלו הייתה שכביש 90, שהכביש ממטולה עד אילת, זה חצר אחורית של מדינת ישראל. ואז כל הזמן חשבתי לעצמי, כשהוא יגיע לאילת, מה הוא יראה באילת? האם הוא ילך להרודס? האם הוא ילך לשכונת הווילות? ופתאום הוא מגיע לסינג סינג. ווואלה, אמרתי, הוא צדק, כי זה באמת השכונה, אנחנו בתור אילת, הרבה פעמים אנחנו מרגישים שאנחנו, טיפה לפריפריה, טיפה לחצר אחורית של המדינה, והנה החצר האחורית, די חצר האחורית של הארץ. אני שומע מטוני לפני השידור, אתה מספר, זה נראה כזה עולם מושלם, זאת אומרת, כל אחד צריך לרצות לעשות את זה בשישי בצהריים עם אחד הילדים שלו או עם יותר. גיא לדעתי היה מגיע עם שניהם, נכון? כן. ואני שומע מטוני לפני השידור שחסרים מתנדבים, אז איך זה מסתדר? למה אנשים לא? כי זה יום שישי, יש לו את הסטטוס שלו, ואני אומר, טוני, אל תגיד לטוני שאמרתי את זה, אבל אם אתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, התרומה הנמוכה ביותר כדי להרגיש את המקסימום של הטוב. כי בסך הכל, אדם מגיע ב2:50, ב3:26 הוא כבר באוטו הביתה, עם לב כזה רחב. כלומר, זה לא איזושהי תרומה שמחזיקה אותך כל השבוע, ואת כל הזמן עונה לטלפונים וכן הלאה. זה 40 דקות מתוך שבוע של 170 שעות. מה? פאק, ממוקד, אתה בא, הכל קורה נורא מהר, הם באים מאוד, ואתה רואה אותם ככה, הם באים מהר מאוד, נעלמים מהר מאוד, ולכן השאלה שלך היא שאלה פנטסטית, הלוואי אליי שאלות כאלו, למה באמת, למרות שזה כל כך נגיש, זה באמת, אני אומר, כולם, אין פה איזשהו אספקט שאתה לא מרוויח, הכל פה רווח, הילד יוצא שבע, המלון נפטר עם אוכל שבין כה וכה לא היה לו מה לעשות איתו. אז אנחנו מנסים בתוכנית שלנו, נזכיר פעם אחת לצופינו, להיות פרואקטיביים או אקטיביים לפחות, ולסיים בשאלה, אז מה, שוב, למעט צופים בשידור ישיר, אבל אחר כך במהלך השבוע מסתכלים על זה עוד כמה מאות אנשים, מה אנחנו רוצים מהם? מה הקריאה שלנו אליהם? אני מעדיפה שאתה תדבר ואני אחריך. אתה מדבר יפה מאוד. קודם כל פשוט להופיע ב2:45, אבל יותר מזה אני אומר עוד פעם, אנחנו מטפלים רק במי שיכול לקום על הרגליים ולקחת את העגלה, לרובם כמובן שאין רכב, ולבוא אלינו. והבעיה היותר עיקשת, נקרא לזה המעגל השני,
זה אנשים שלא יכולים לקום על הרגליים ולא יכולים לרדת את המדרגות. זאת אומרת, אם היו באים אנשים עם אופנועים ומכוניות ואומרים אנחנו ניקח אליהם, אז יש מספיק אוכל? מחלקת הרווחה מכירה, ואם יש לנו אנשים, כל פעם אנחנו מבקשים שני דברים, אחד זה שבאמת ספרו לנו איפה הם נמצאים, מי הם, כי הרבה מהאנשים האלו באמת נחבאים אל הכלים, מכל מיני סיבות, גם מתוך הבושה שלהם, וגם מבחינת הנושא הזה של תקשורת, עולים שהגיעו מרוסיה, עולים שהגיעו מאתיופיה, אנשים שהגיעו, שהסתננו מדרכם, אז קודם כל תספרו לנו עליהם, ושנית, אם יש בן אדם שיש לו רכב ומוכן לבוא ולקחת את האוכל, ולתת מזמנו, ואם לבוא עם הקופסאות, בין אם אנחנו נספק, או בין יש לנו תמיד גם משבר קופסאות, משבר אקוטי של קופסאות. כאילו לעניין הזה, זה ספונסר. כן, שקופסאות מאוד פשוט. אבל אני אומר, ופשוט להנגיש את זה, שבאמת להביא את הדלת לדלת, כי אנחנו מטפלים רק באנשים שהם באמת המעגל, שסך הכל, כמה שמצבם הסוציו-אקונומי בעייתי, יש הרבה יותר גרוע, כן. ועוד שאלה אלייך, טוני, ככה לפני סיום. נקטע לי חוט המחשבה, בוקי אליך. האם לרשות המקומית או לאיזה גוף מאורגן מלמעלה, יש לו איזשהו נגיעה לעניין? אם לא, אם אתם מצפים לאיזה עזרה, חוץ מלעשות... אנחנו מחפשים איזה מקום קבוע כדי לא לעשות את זה ברחוב בצורה קצת גם מנמיכה. אנחנו מאוד נשמח למקום קבוע, אבל עד כמה שהבנתי, המדיניות הרשמית העירונית היא שאין רעבים באילת, כמו שאין הומלסים באילת. מה שאנחנו צריכים זה באמת תמיכה רחבה של הציבור. יש לנו דף פייסבוק שנקרא מרק לוינסקי סניף אילת. נשמח ללייק. אנחנו קהילה, כולנו עובדים מהתנדבות, וזה לא משנה אם אתה מגיע פעם בשנה או כל שבוע, נשמח לראות. אנחנו צריכים תרומות. הקהילה צריכה תרומות. אנחנו צריכים תרומות של חיתולים ושל אבקת חלב ושל בגדים. תרומות באופן כללי, אנחנו רוצים מקום, אנחנו רוצים שאנשים יגידו לנו מי נזקק, זאת אומרת שיפנו אלינו אנשים שצריכים. מישהו נזקק, תגיעו עם קופסאות ותביאו. ומתנדבים שיבואו לעזור לנו. עוד אנשים נפלאים. תודה, דן אופרי, תודה, טוני ליס. תודה לכם. אנחנו עוברים לפינתנו, אפשר לומר כבר הקבועה. מורי צולב בפייסבוק, משהו כזה. בוקר טוב לצופינו הנאמנים והמשכימים. בסרטון שלפניכם מצולמים צוללים בשמורת הים הדרומי של אילת, שמורת טבע ייחודית שראוי לנו שנשמור עליה. הצוללים צוללים לא נכון לפי כללי התנהגות, גם של הצלילה וגם של צלילה בשמורת טבע בפרט. בתגובות שקיבלתי על הסרטון הזה, בין השאר, כתבו לא מעט אנשים, מה אתה רוצה, למה השיימינג הזה? הם בסך הכל יושבים על החול. אז לידיעתכם ולידיעת הצוללים, החול הזה הוא לא סתם חול, החול הזה הוא חול שיש בו בעלי חיים שהם חלק ממארג החיים של שמורת טבע או של חיים בכלל. ככל הידוע לנו, בעולם החי יש שרשרת של בעלי חיים שאחד תלוי בשני, מהקטן ועד הגדול. בשמורת האלמוגים בפרט, הידע שלנו עוד עדיין בחיתוליו, ואנחנו לא יודעים אם נוציא איזשהו בעל חי משרשרת החיים הזאת, איך זה ישפיע על שאר בעלי החיים. אז גם אם זה נראה סתם חול, צריך לשמור עליו ולהתנהג בהתאם. אני מקווה שדברים כאלה לא נראה בהמשך. יום טוב לכולם. תודה מורי, חזרנו. הנושא הבא שלנו זה נושא אילתי לגמרי, יריד אומנים מקומיים שמתקיים נכון לעכשיו בימי שלישי. ואתה תספר לנו על זה כי אתה גם כן מככב שם. לא מזמן התחברתי לשוק האומנים, אבל בתור שולחן שמספר בדיחות, והתחלתי להכיר את האומנים ואת הפעילות, ורונית זילברשטיין עושה עבודה מבורכת. אחרי זה נדבר עם בילי על ההתחלה של השוק והגלגולים שלו. ונמצאת איתנו שירן. היי. ושירן... נביא שוחט. קרביתי פה.
הכרתי אותה, יצא לי לזכותי להכיר אותה שם עם המוצרים שלה, שימי את המוצרים על השולחן קצת, שיהיה לנו ככה, זה משהו שנראה דברים שאת עושה. את לא יכולה גם לדבר וגם... אוקיי, לא, יכולה. שימי פה, כן. שירן חורטת על זכוכית עם יהלומים לנצח, דיימנדס. ואנחנו... Diamonds are forever. ובהמשך תספר לנו על ההתנהלות ועל איך היא הגיעה להיות אומנית ולמה דווקא זכוכית, אבל למצלמה. יפה. אבל לפני כן אני רציתי לדבר עם בילי. שלום. שלנו, בפאנל שלנו היקורתי, לשאול אותך, את ניהלת בזמנו את שוק האומנים, תספרי לנו קצת איך זה התחיל ואיך זה קורה והיום מה קורה איתו, אחר כך נדבר עם שירן. אוקיי, אני משפחה של אומנים, בעלי צייר קריקטורה שמוכר בטיילת, אולי 23 שנים. אנחנו באנו לאילת בסוף שנות ה-90, חזרנו לעבוד בטיילת. אני בעצמי עובדת בעבודת יד באור, ועם השנים של הבסטות של הטיילת, הדוכנים של הטיילת, היה קצת יותר קשה לאומנים של לשים עבודת יד למכור. אז החלטתי שאנחנו צריכים, האומנים צריכים מקום שלהם, יריד שמועד לעבודת יד ואומנים. אז פניתי לעירייה, ולקח כמה שנים, אבל בסוף עם כמה חברים שהצטרפו איתנו, הגענו למצב של עירייה החליטו לתת לנו במה, מקום, לעשות את היריד אומנים. כל הכבוד לעיריית אילת. כל הכבוד כן, את עיריית אילת. והתחלנו בשנת 2005, אני חושבת זה היה בחנוכה, התחלנו את היריד הראשונים, היה בערך 25 אומנים, ופעינו רוב הזמן בקיץ, והתחלנו דווקא במתחם שאיפה אתם נמצאים היום. זה אז לא היה מיוזיאום, לא היה גלריה, זה פשוט היה רחבה, אבל היה את פיסול של הדגים, שעד היום הם קיימים, ואני מציעה שהאומנים שהיום של יריד אומנים אולי לקחת, לצייר על הדגים, מחדש אותם מחדש, הגיע הזמן. אוקיי. וזהו, ונכנסנו לפעילות של עירייה, פסטיבל הג'אז, 10 שנים יריד אומנים קיימים בפסטיבל הג'אז רצוף. עכשיו סתם, כי אני מכיר את היריד של זאתי והיריד של זאתי, יש מצב שכל אומני אילת מתקבצים במקום אחד, או שזה תלוי מי המפיק הספציפי? משהו שקורה, אני חושבת, עם השנים, בגלל כל מיני סיבות. א', לצערנו, אילת, יש הרבה אנשים עוזבים, באים והולכים, בוא נגיד, לא עוזבים, אבל תקופתי כזה. אז היריד יורד מדי פעם כאילו לפחות מ10 אומנים, ואז אין טעם לצאת החוץ למקומות, וגם מיקום של היריד השתנה עם השנים. היינו בכל מיני מקומות, בטיילת, במלך שלמה שם, בתוך על יד מול הים, היינו בהרבה מקומות. זה לא משלתי, אבל נניח לזה, בואו נגיד בוקר טוב לשירן. שירן. להביא שוחט. אז אנחנו רואים קצת דוגמאות, תסבירי, מה זה מחרטה, מחשב, עבודת יד, הכל? לא, השילוב המנצח, תכלס באמת כל אחד יכול לעשות את זה, מי שרוצה לבוא ללמוד בכיף. השילוב הייחודי שלי, אחד, אני יודעת שאני היחידה בארץ שעושה את זה, והשילוב הוא שאני גרפיקאית. אז כשמישהו פונה אליי ורוצה איזה משהו מונפץ שבא לו או לכתוב, אני שולחת סקיצות גרפיות, ואז בוחרים מתוך הסקיצות, וזה היכולת הגרפית שלי. מעבר לזה, החלק של החריטה, זה מכשיר שנקרא דרמל. נגרים בדרך כלל מכירים אותו. זה מכשיר שמחזיקים ביד. ועם ראשי יעלום. זה לא יעלום כמו בטבעת, זה יעלום שמאבדים אותו במעבדה, ומרסקים אותו, ומדביקים אותו לראשי מתכת. כל מיני גדלים, כל מיני סוגים, וכל מיני
densities. צפיפויות. צפיפויות, בדיוק, כן. וזה נותן צבעים אחרים, גם יש עומקים שונים, אז את תלוי בסוג עובדת הזכוכית. בעיקר עם זכוכית? רק עם זכוכית? אני מאוד אוהבת זכוכית, זה התחיל מזכוכית. אני מורה לאומנות כבר הרבה שנים, ועוסקת באומנות ממש מהשנייה שצצתי לעולם. וביקשתי מאבא שלי, אבא, תביא לי איזה משהו שחותך זכוכית, לא מצליחה לחתוך. והוא הביא לי משהו שיכול לחתוך זכוכית, אבל הוא גם חורט, אז עשיתי פה מתנה, שם מתנה, ופתחתי עסק. כן. ואת מוכרת גם במקומות אחרים, או שזה רק באילת? כן, אני מוכרת באינטרנט. האמת היא, באילת רק לאחרונה, אני מוכרת קודם כל לחו"ל, התחלתי, ועכשיו זה התפתח לאילת. וככה, אם אנחנו חוזרים רגע ליריד האומנים הזה בימי שלישי, אז תספרי לנו קצת על האווירה שם, התחושה. האמת היא, אחרי באמת, טיילתי המון שנים בחו"ל, המון שנים, גרתי בלונדון בעיקר, אווירה של חוץ לארץ. ממש אורות ואנשים והחיוכים וההפתעה של התיירים שמגיעים למקום עם מוזיקה חיה וכל שבוע יש מוזיקה אחרת וריבוי האומנים שמגיעים לשם, לאו דווקא אומנים, יש מוכרים גם דברים אחרים כרגע. מאוד יפה, מאוד נעים. רונית גם מאוד ככה שומרת שהכל נעים והכל טוב, גם לאומנים וגם לאורחים, מדהים. זאת אומרת, מוכרים גם דברים אחרים כרגע, ואני שומע שמץ של ביקורת? לא, בכלל לא. אתה שומע שמץ של לאן אנחנו הולכים. אנחנו רק התחלנו. לא, אבל אם אנחנו באמת מכניסים, עושים את זה מסחרי, אז... זה מסחרי לדעתי? לא, הכוונה שלי... made in China וכל הדברים האלה, זאת אומרת זה... לא, אין made in China, כמה שאני יודעת. עכשיו, האמת היא, לפני הרעיון הנוכחי שמעתי שיש made in somewhere else. לא יודעת את דעתי, כי רק עכשיו שמעתי על זה, אבל אני אומנית, אני לא מפיקת אירועים. אני חושבת שזו הדרישה, אני חושבת... יצא לך, יוצא לאומן לעשות סיבוב, ככה בין האומנים האחרים, לפני שזה מתחיל, אחרי שזה מתחיל? לא. איזה דברים מעניינים? מתוקף המושכות שלקחתי לעצמי קצת. פשוט ראיתי שיש, האומנים, יש הרגשה שאין בית חם עדיין, ועכשיו הוא מתפתח, הבית חם לאומנים. בכל מקומות אחרים בארץ ובעולם, אומנים יש להם מין נישה משלהם, שהם עוזרים אחד לשני, שיש להם בית חם, שהם יודעים שיש מקום להציג או להיות מוערך. ובאילת עדיין זה... מרכז אומנויות או... לא, אני לא מהרומזות, אני בוטה מאוד, אתה תראה, גם חוסר טקט, לא רומזת. כן. אין, אני זאת אומרת בתור אחת שאומנית כל חיי ובאה מזה וגם אבי היה צייר לגלריות וכדומה, אין איזה מקום שאתה יודע שאתה יכול לבוא אליו עם האומנות שלך ויעריכו. אז רגע, אז אנחנו נשמור את זה כי אנחנו נשאל אותך גם כן, אם הקשבת קודם לאייטם הקודם, אנחנו שואלים שאלת אקטיביזם, מה אנחנו קוראים בעצם, מה אנחנו מבקשים שיקרה, אבל רק לפני זה שאלתי, אז יש פרגון, את מסתובבת בין האומנים, איזה דברים מעניינים אפשר לראות שם לקהל שתופף, למה לא לבוא לשם ביום שלישי? אמרנו אווירה, אני אגיד לך למה כן לבוא. כן. אווירה אחרת באילת, באמת אווירה אחרת. אם קודמיי פה היום דיברו על אווירה צעירה ותוססת, ואני לדעתי אילת היא המקום להפוך אותה לאורות ומוזיקה וצבע ומרדיגרה, לגמרי. אני לדעתי, המקום הזה זה המקום מאוד מיוחד בעיר, שהוא קצת שונה מכל העיר, אני חושבת. זה מאוד... אזור תרבותי, המקום ספציפי. יש משהו... יש לומר, זה המקום. המזרקה, כן, לא לשכוח. בין המוזיאון לגלריה... לאו דווקא התכוונתי למזרקה. זה מאוד תרבותי, זה מאוד מושך את האנשים. האווירה נהדר. חסר שם, אני חושבת, כמה דברים, בית קפה, או איזה בר קטן, או גלידריה לעירייה, היה משהו על שירותים, אני זוכר שמישהו הזכיר. אז רק איזה מילה על זה, כן. לפטר מהאייטם הזה על הדרך. אי אפשר לפטר מזה, זה לא פשוט. כי אין שירותים. אין שירותים, רק שיהיה שירותים לפטר מזה. אבל כי אני מסתובב בין הדוכנים, וראיתי שם אנשים אילתים, גם נושאים שרשראות, גם למשל ציפי סוויסה, שגם מלמדת, יש להם קורס לתפירה ומייצרת כל מיני בובות ופילים, אפילו קניתי פיל בצבע ורוד. וממש אנשים שאפילו, תראה, ממה שאני רואה ואני מבין במסחר, לפעמים יש אנשים שלא מוכרים כלום באותו יום. אנשים עולים למזריקה, שהיא נהדרת וכל הכבוד למזריקה הזו, ויורדים במזריקה ואז יש איזה רבע שעה שהם בדרך מהזה, ועד שמתחיל
הסשן השני של המזריקה, אז סך הכל יש אנשים שלא עושים מזה פרנסה גדולה, אבל הרצון להופיע ולהיראות ולהראות שאתה יוצר, הוא כל כך חזק וכל כך יפה, שזה מעודד אנשים אחרים ואומרים, אני משקיע, אני עושה פרומושן למשהו עתיד, אני חשיפה. אני אחזור לדבר אחד שמטריד אותי, נראה לי שבזה אני מסיים היום, ואני נלחם על זה בזמן האחרון קשה. אין שירותים במזריקה. אלפי אנשים מבקרים שם ואין שירותים, למעט ביום שלישי בשוק האומנים, שהמוזיאום פתוח גם מ-8 עד 10, ואז יש שם שירותים נהדרים בזה. אז אני כרגע במלחמה מסוימת עם כל הגופים כדי לייצר שם, או לפתוח את המוזיאון, כל פעם שהמזריקה עובדת לפתוח את המוזיאון, או לשים שירות עם שילוט ראוי. אוקיי, אז אנחנו מסכמים רגע את האייטם הזה. אתה קורא לעירייה מן הסתם לדאוג שיש שם שירותים גם בימים ראשון עד... כל הזמן. שירותים. אוקיי, שירותים שמה. ונחזור לאומניות, אז מה הצעקה, מה אנחנו רוצים מהציבור, מהרשויות? אני חושבת כל הזמן לבוא לתמוך את האומנים, אתה מחפש, לתמוך ואתה מחפש מתנה, אולי קודם כל ללכת ליריד אומנים ולראות מה יש להם שם ולקנות משהו מקומי, משהו מאוחד. אני רק רוצה להוסיף שהיום שלישי אנחנו שם, אבל אנחנו כל הזמן בפייסבוק, יש לנו קבוצה, הקמנו קבוצה בפייסבוק, שכולם יכולים להשתתף בה, שהיא אמנים ויוצרים אילתים. וגם המוצרים מוצגים בפייסבוק, כאילו אנשים, הכל אומן יש אותה... כן, אני דואגת לעלות, אני ומרטין שלס מנהלות את הקבוצה, מצרפים כמה שאנשים שרוצים, גם מחול הצטרפו אלינו, יש לנו כבר 500 חברים. אז שירן, זה קראנו לקהל הרחב להצטרף לקבוצה, לבוא בימי שלישי לקנות, לשקול את זה כאופציה מועדפת למתנות. אנחנו אולי נדבר בתוכנית אחרת על נושא של כלכלה מקומית וכמה זה תורם לכלכלה המקומית כשאנחנו קונים ממישהו בתוכנו. וגם לקרוא לאורחים, מגיעים אליכם, הרי זה עונת חבר, אתה עדיין גר באילת, תגידו להם יום שלישי, 8 בערב, יש שוק. חבר'ה מבחוץ, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. את רוצה להוסיף איזה מילה על מרכז, איזה מקום מפגש, יש איזה משהו מגובש או שזה פנטזיה שלי בכלל? כן, טוב, זהו. תמיד היה שחזרנו לגור באילת, הקיימו את מרכז אומניות ולצערנו זה נפל עם השנים. אז אני תמיד הייתי רוצה שיש איזה בית אומנים, מקום שאומנים יכולים, או לאנשים תומך אומנות כמובן, תרבות, שיהיה לנו איזה בית, אז יאללה, אם מישהו יש לו איזה מקום שיכול לתרום, או רוצים לעזור לנו להקים עוד פעם איזה מרכז אומניות, אנחנו מאוד נשמח. ותודה רבה באמת לחשיפה של כולם פה. כן, לחיים. לחיים. אסור להגיד לחיים על משהו. אמרת סנדוויץ' או משהו, אמרתי... אוקיי, אז אנחנו עכשיו רוצים לדבר על מצילים, אנחנו רוצים את מורי או שזה לא יכול לקרות? הם רוצים, אז עכשיו צ'יק צ'ק. אוקיי, אז אם מתחלפים, אנחנו נותנים 2 משפטים על מצילים. בגדול, אנחנו בשידור? כן. אז השבוע שעבר, ביום חמישי, מצאתי את עצמי מעשן סיגריה במרפסת של מול הים בשעה כנראה משהו כמו 4:45, ולהפתעתי כי רבה אני שומע את מערכת הכריזה של סוכת המציל ככה שנמצאת ממול, שתודה רבה לכולם, אנחנו סוגרים את זה, הרחצה מרגע זה לא בטוחה, ואחרי השוק הראשוני אמרתי בוא נדבר על זה, כי אנחנו יודעים, או לפחות יש לנו הערכה מאוד מקורבת כמה מרוויחים המצילים, אנחנו משלמים את שכרם מכיסנו, נכון? אלן מורי חן, זה עיריית אילת אמרנו, משלמת שזה אנחנו, ויש לנו חודשיים בשנה שמפוצצים פה באנשים, וב5 כל החוף מלא, מתרחצים מכל העולם, סלמת ובריקת. טוב, בוקר טוב, אני חם על העניין. אני לא חם, אבל אני במשך השנים בדקתי את זה לא מעט, התעסקתי עם הנושא הזה. קודם כל זה לא חודשיים בשנה, שאפשר להתרחץ בים באילת עד שעה מאוחרת, אחרי 5
זה לפחות 3 או 4 חודשים. כן, אבל זה יכול להיות צעד מאוד משמעותי, אם ביולי-אוגוסט יהיה הצלה עד 7:30, 8, תראה. אז יהיה כבר משהו מאוד משמעותי, כי באמת החוף מלא בשעות האלה בקיץ. זה השעות הנעימות. טוב, לא בכלל אומרים שמ-10 עד 4 לא מומלץ להיות בשמש, אז מה נשאר? כן, אבל הנושא של המצילים באילת או בכלל במדינת ישראל הוא הגולם קם על יוצרו. מישהו החליט שצריך מצילים, שזה אולי נכון, אבל בשלב מסוים המצילים החליטו שאי אפשר בלי המצילים, והם פשוט סוחטים אותנו. לא מזמן הסתיימה שביתת המצילים דור ב', שלמעשה השביתה את כל המצילים. דור ב' שבזמנו החליטו לקבל מצילים לעבודה עם שכר נמוך ובלי הסכמי שכר של דור א', שהגיעו בין 23 ל-30 אלף שקל משכורת חודשית במשך כל השנה. אז דור ב' נכנס פחות או יותר עם שכר מינימום פלוס, ובשלב מסוים נמאס להם ואמרו, עשו שביתה ואמרו אנחנו רוצים... טוב, אבל אנחנו עכשיו כבר אמרו, אנחנו נכנסים לאייטם, לא, כי אמרנו שזה אייטם לא אייטם, כי נספר לצופינו בעולם שרצינו להביא מציל כדי קצת לשוחח איתו, ואפילו מצאנו אחד שהסכים, אבל הבוקר הוא החליט שהוא לא רוצה להיות מפורסם, זה מלחיץ אותו. הבעיה נשארת, אם יהיה פה מציל או לא יהיה מציל, זה לא משנה את העובדות. לדעתי, ואני אמרתי את זה השכם והערב, קודם כל לא היה צריך להיכנע לדרישות שלהם, כי השלב הבא שנראה לי שיהיה בשנה הבאה עם פתיחת עונת הרחצה, זה שהמצילים יעשו שביתה ויבקשו שישבו את השכר שלהם לשכר של מנכ"ל בנק הפועלים. וזה לא יהיה רחוק מזה, והם יצליחו, כי נכנו להם פעם אחת. דבר שני, אני כל הזמן אומר, לא מבין עד היום למה חשוב שלעיריית אילת או לעירייה בכלל יהיה מצילים משלה. למה צריך את זה? שאתה תובע, אכפת לך אם יבוא מציל ממנפאוור או מעיריית אילת? למה אני צריך לשלם את ההסכמי שכר ואת התנאים הבלתי מתקבלים על הדעת של אותם מצילים? למה? אבל השאלה יותר גדולה, כבר אתם מקבלים, אז למה שלא תהיו שם בשעות שאנשים רוצים... והאבסורד הוא, דרך אגב, כל שנה יש להם השתלמות. המצילים של דור א' כבר יודעים בעל פה את אותה השתלמות, זה שבוע ימים באיזה מלון בתל אביב. סוגרים את התחנות בחוף אילת, אין אף מציל. שבוע ימים אין אף מציל. מה אתה רוצה להגיד לתיירים שבאו, הזמינו כרטיס? זה בחורף. באילת זה בחורף. אבל מה את יכולה להגיד לתייר שארז את המסוודות שלו באנגליה, בא לשבוע חופש באילת, אין מצילים. אז יש גם שאלה... להיכנס לים שאין מציל. נכון? גם במלון. ופה יש שאלה אם בכלל צריך אותם, כי אחד הדברים שרצינו לשאול את המציל שהזמנו זה האם מישהו טבע פעם, ואם כן, אז האם היה שם מציל בזמן הזה, וכל מיני שאלות כאלה, לנסות לראות, כי התחושה היא שזה מין כיסוי תחת שאם זה חשוב, אז בוא נעשה את זה עד 8, ואם זה לא חשוב, אז בוא קיבינימט נחסוך את הכסף הזה. זה כיסוי תחת וזה עולה לנו הרבה כסף. טוב, אז אנחנו נקדיש לזה אייטם בעתיד, ולפני סיום אנחנו עוברים לאמיר רוזנס, שכבר התארח אצלנו, והוא יפציר בכם לשריין לכם את ה-27 עד ה-30, סוף החודש פסטיבל הג'אז כאן באילת. הולך להיות שמח. גם אנחנו נהיה שם. תודה לכל האורחים שלנו. לדן אופרי ולשירן עם עוד... תגיד לי, הפינה שלי הייתה? גילי בן אשר. דורון. בוקי אקסצ'יינג' ומורי חן. הייתה? תודה. תודה. כמעט שבת שלום. מה, הוא היה בשידור כל הצעקות האלה? כן. לא נכון. אני לא יודע, לא ראיתי. שלום לכל האילתים, כאן אמיר רוזנס. אנחנו כבר באמצע אוגוסט, ב-28 לחודש, סוף אוגוסט שמתקרב עוד רגע, מתחיל פסטיבל הג'אז הבינלאומי באילת, אז הולך להיות פסטיבל ה-30 באילת. כל שנה, פסטיבל הזה מכה גלים בכל העולם. כל העולם יודעים שפסטיבל הג'אז בים האדום, אחד הפסטיבלים הנחשבים. מגיעים לכאן באמת אנשים ותיירים מכל העולם. אנשים גם שאוהבים ג'אז, ולא באים לפסטיבל עדיין, שומעים עליו בכל החוגים. עושים שיווק היסטרי בכל העולם בפסטיבל הזה, וזה חשוב מאוד מאוד מאוד
שהמסורת של פסטיבל הג'אז תשתמר ותהיה כל שנה. והשנה הזאת, אלי דג'יברי, המנהל האומנותי של הפסטיבל, החליט לעשות משהו מיוחד ל-30 שנה של הפסטיבל. אז שלום חנוך הולך לתת הופעה מיוחדת עם אורקסטרה בביצועים מיוחדים, ביצועי ג'אז מיוחדים לשירים שלו, והולך להיות שוס. שלומי שבן הולך להגיע להופעה מיוחדת עם אורחים, אין לכם מושג מה הולך להיות. טטרן, הרכב ישראלי שידוע מאוד בעולם, הולך להביא את זה. גם ימן בלוז, עם מרגלית צנעני בתור אורחת, שזה נשמע לכם קצת הזוי, מרגלית צנעני, ימן בלוז וג'אז, what the fuck. אז זהו, שזה הולך להיות שוס, והרבה אנשים הולכים ליהנות מההופעה הזאת. ולא רק זה, גם ההרכב שאני מנהל, רבל אפריקה, גם מגיע לאילת. רגע, אני אעשה פרסומת, ספר כמו צריך. רבל אפריקה הולכים להגיע לאילת להופעה שהולכת להעיף לכם את השואלים ב-29 לחודש בלילה, ב-12:30 בלילה, הופעה מסיבתית שהולכת להיות ההופעה של הפסטיבל. אילתים אל תפספסו, וכל האילתים שאומרים מה לעשות, זה יקר, השנה יקר לנו, לא נלך, כן נלך, אז זהו. עזבו שיש לכם הנחה לאילתים, לא תרצו להשתמש בה בסדר, תתחילו לצאת מבצע של 1+1 להופעות. 1+1 להופעות דרך ישראכרט לג'אז בים האדום. שווה לכם ללכת על זה. ומי שבכלל לא רוצה את ההיילייט של הפסטיבל, הולך להיות צ'יק קוריאה. צ'יק קוריאה יחד עם אבישי כהן, הבסיסט הישראלי המפורסם, בהופעה מיוחדת לפסטיבל הג'אז. צ'יק קוריאה, הייתי בכמה הופעות שלו בפסטיבל הג'אז שהיו בעבר, וזה פשוט ענק, מטורף. צ'יק קוריאה, אחד הדברים. רבל אפריקה, הולכים לתת את המסיבות בפסטיבל הג'אז. ימן בלוז, שלום חנוך, טטרן, שלומי שבן, ועוד הרבה שמות אחרים הולכים להגיע לנו בפסטיבל הג'אז. אל תפספסו את הפסטיבל הזה, זה הולך להיות אחד הדברים השוסניים של ההתרעתה. 4 ימים של פסטיבל, 28, 30, 28, 29, 30 ו-31. 4 ימים של מוזיקה איכותית. אצלנו כאן בחצר האחורי, אז אילתים שטוענים, אין לנו מספיק תרבות, חסר לנו באילת. תפסיקו להיבחן, הנה מביאים לכם את העניין לחצר האחורית שלכם, 2 מטר מהבית שלכם, מגוון הופעות מיוחדות. לכו להופעות, לכו תראו, רבל אפריקה, ב-29 לחודש, אל תפספסו את זה. שיבו לי, שיהיה לכם אחלה הוליווד שבעולם. אילתים, תוכנית שמדברים בה על הכל.